בימים קשים אלו הילדים שלנו חשופים לחדשות, וגם אם הם לא חשופים בכל רגע, הם חשים את המתח שאנחנו שרויים בו, הם רצים בהזעקות לממ"ד או למקלטים, כל השגרה שלהם השתנתה, וחוסר שגרה משמע חוסר ביטחון אצל ילדים. אצל הרבה ילדים צעירים היכולת לבסט את הרגשות שלהם עדיין לא מספיק מפותחת, לא תמיד הם ידעו לומר מה הם מרגישים או להצביע על הרגשות כמו בדידות או פחד. במקרים רבים הם אמרו שהם רעבים או שמשעמם להם, או שבא להם משהו מתוק, שבפועל מה שהם צריכים זה לא עוד אוכל או מיטה, כי הם צריכים תחושת ביטחון, הם צריכים תשומת לב, נוכחות, חיבוק, הכלה, הקשבה. ילדים יגידו שמשעמם להם או שהם רעבים כשבפועל הם חווים קושי. ולכן אם הילדים שלכם מספרים לכם על רעב או שעמום, תציעו להם חיבוק, שיחה, סיפור או משחק משותף איתכם או כל אופציה אחרת שמתאימה עבורם ועבורכם על מנת שיוכלו לשתף את הרגשות ואת ההרגשות שלהם. בהנחה שהם אכלו לא מזמן ואתם יודעים שהם לא באמת רעבים, זה המסר שהם שולחים אליכם, ולרוב זה בדיוק מה שהם יצטרכו.